העיירה הענקית של ה-32 טנקים שזימנו, בוטים שולטים בהם. אנחנו יכולים להתחיל לראות בהם וכמובן להתחיל להפציץ אותם עם הפצצות. נראה שמתנו, אבל הרבה מתו איתנו ביחד. הרגנו ב8 מטרות, 8 זה יפה. בואו נזמן את המסוק עכשיו. אוקיי, אני משתמש כרגע במצלמה של המסוק. אנחנו רואים פה את הטנקים שהכי בקדמת האנמיטים. אנחנו עכשיו ממש מתקרבים אליהם ואנחנו יכולים להתחיל לראות לדעתי. הם יורים עלינו, זה בטוח. הם עלולים להפיל אותנו כי המסוק הוא מאוד איטי. נראה את הרפץ הראשונה שלנו. הרגנו את המטרה הראשונה שלנו עם המסוק. יש לנו פה עוד אנמי. ננסה להרוג אותו עם התותח שיש על המסוק. התותח לא עושה הרבה נזק. בוא ננסה לירות עליו עם התותח. התותח הרג אותו. ובשבילך יש לי רקטות. בוא ננסה לפגוע בו בדיוק. אתם רואים שאני מכוון לא בדיוק על המטרה, אלא אני מכוון להתחשב במומנטום של המסוק. אם אני הולך ימינה, הרקטות גם ילכו ימינה איתי. ופגיעה ישירה. פוצצנו אותו. ונתחיל להרוג אחד כשאמצים צרפת. אני כל פעם מפוצץ את עצמי קרוב מדי לקרקע. הרקטות שלי, הרסיסים מהם הורגות לי את המסוק. בואו ננסה להפציץ אותם בגלל ענק של רקטות. אוקיי, בואו ננסה להגיע לפוזישן שאני יכול לרוקן עליהם את כל המחסנית של הרקטות שלנו. אני רואה שיש שם מצבור מאוד גדול של טנקים. בואו נרוקן עליהם את כל המחסנית ובאמת הרגנו המון טנקים. כל מי שהיה שם הרגנו. אני רואה אבל